איי. זכו לשנים רבות, נעימות וטובות. והיה כי תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, וירשתה וישבתה בה. אז יש הרבה דקדוקים בפסוק הזה. קודם כל, רבנו חיים בן עטר, עליו השלום, כותב, הצצתי בפרשה זו. מה זה הצצתי? אז הסבירו שהכוונה ברוח הקודש, לשון ציץ. יש ברבנו הארי, מה ההבדל בין ציצית לבין ציץ? שניהם מעלתם גדולה מאוד. אז הוא כותב, הצצתי בפרשה הזאת, וליבי אומר לי שהפרשה מדברת על העולם הבא. הוא מעריך שם. אנחנו קודם נדבר על העולם הזה, כי בלי העולם הזה אין עולם הבא. אפשר לזכות לעולם הבא, בלי פה. והיה כי תבוא אל הארץ, והיה אין והיה לנשון שמחה, שאין ראוי לשמוח בשום שמחה בחוץ לארץ, רק בארץ ישראל. תגיד את זה לכל אלה שמסכנים, מסכנים, לא יודעים מעלת ארץ ישראל. ממש אומללים, כי צריך זכות להיות בארץ ישראל. עכשיו יש שאלה, המדרש שואל, הרי אנחנו בסוף פרשת כי תצא, מה קראנו? זכור את אשר עשה לך עמלק. עמלק, זה מה שאתה רואה מסביב, זה עמלק. מה הקשר בין עמלק לפתאום התורה מתחילה? פרשת ביקורים. מי שם זה אצל זה? זו שאלה שהמפרשים עומדים תמהים. לא נראה שיש קשר. הוא אומר, בואי נסביר לך מה הקשר. כל המפרשים עמדו על זה. אומר, קודם כל, מה היה בביקורים? בגמרא כתוב, נותן אנחנו במשנה, שמסכת ביקורים. אדם שיש לו שדה, ויש לו שם כל מיני פירות, הוא בודק בתחילת הפריחה והצמיחה של הפירות, איזה פרי ראשון, זה ביקורים, ביקורים השם בחור, איזה ראשון יוצא, קורך עליו גמי, למה הוא עדיין בוסר. אז הוא מסמן אותו על ידי איזה קושר עליו גומי קטן, ואחר כך שהוא מתבשל, מביא אותו, לוקח אותו לבית המקדש. אז קורך עליו גמי. ואחר כך היה בא לבית המקדש, מה היה בדרך, איך תקרא את המשנה, איזה יופי היה מי שלא ראה את השמחה הזאת, נזכה לראות אותה בקרוב בקרוב. שם היה השור הולך לפניהם, היה שור יפה, ומקשטים את השור יותר מפורים. וחליל מנגן, וכולם הולכים איתו ורוקדים, נכנסים בירושלים. והיו באים קבוצות קבוצות מכל עיר ועיר. באים מראש העין, מראש הנקרה, מקריית שמונה, מבאר שבע ומעין יהב וכולי. היו באים. והיו ישראל, חכמים התירו להם, הרי פועל שעובד אצל בעל הבית, אסור אפילו לומר שלום, גזל, מפסיק בעבודה. היו כל בעלי אומניות בירושלים, יוצאים ואומרים, אחינו יושבי גבעת עדה, בואכם לשלום. וכן על זה הדרך, כל פעם היה קבוצה אחת אחרי השנייה, שהיו שייכים לאיזה עיר או לאיזה מקום, היו באים ביחד. והם מקבלים אותם בסבר פנים יפות. אחרי זה היו באים לבית המקדש, ולקח הכהן התנא מידיך, והנחו לפני מזבח אדוני אלוהיך. וזה היה הולך לכהנים. עכשיו הכהנים, הגמרא אומרת, העשירים היו שמים בכלים של כסף, של זהב, וזה. אז מה היו עושים הכהנים? מניחים את זה אצלם בכלי אחר, מחזירים להם את הכלים. אבל העניים מסכנים. אין להם כלים של זהב וכסף. היו קולעים מקש כל מיני קליעות, אז היו לוקחים את זה, זה חד פעמי. לוקחים את זה גם. הוא אומר, בתר עני, אז לעניותה. מסכן, זה לא מחזירים לו את הכלי.
הוא עד שעשה את הכלי, עד שטרח עליו. אבל ככה היה, זה היה הסדר. ואחר כך היה עומד ואומר וידוי. מה הוא אומר בוידוי? בוא נסתכל רגע בפסוק. ואומר, הגעתי היום אל השם אלוהיך, כי באתי לארץ. טוב, וענית ואמרת, לפני אדוני אלוהיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה. זה מהגדה של פסח, לא? ויגור שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ברב. מה נכנס הארמי כאן? מי הביא אותו? קודם כל, מי זה הארמי? רבטו, זה מארם, ארם נהריים, עיראקי היה. זה לבן, הסבא הרבא. אבא של רחל ולאה, זלפה ובנהה וזלפה. ארמי עובד אבי. וירד מצרימה. אבל מה הוא נכנס פה פתאום? וירד מצרימה זה בסוף מי ירד? ירד יעקב. עכשיו לעשות לו כשפים, לעשות לו זה. ויגור שם במתי מעט, ואי שם לגוי גדול עצום ברם, ויראו אותנו המצרים וינונו, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, משמע לנו את קולנו, ויראתוננו את עמלנו ואת לחצנו, והוא מתאר, ויוצאנו ויביאנו למקום הזה, ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה, שמחת בכל הטוב, אתה ואל לוי, והגר אשר בשעריך. עד כאן זה פרשת ביקורים. אז מה הקשר? עוד יותר, כעת מה נכנס לבן גם פה? יש לנו שחור צהוב, שזה עוד אלה מתרברבים עלינו. מה אנחנו עושים? אלא, אמרו רבותינו, המדרש ככה מתרץ. אומר, פעמיים יש בפסוק בבראשית ויגד וביוגד, גם בשמות. אחד, ויוגד ללבן, כי ברח יעקב. או יותר נכון, ויגד ללבן, כי ברח יעקב. כשיעקב אבינו עזב את הבית של לבן, הרי מה עשה יעקב? עשה בחורמה. כל הזמן היה אומר לו, אני בורח, אני בורח, והוא לא בורח. היה בא בלילה, רואה את יעקב חזרה, שומר על הצאן. והנה בסוף, ברח. זאב, זאב, בסוף, לא זאב ולא צבוע ולא כלום. ויוגד ללבן. מה זה ויוגד ללבן? מה היה פה? מי ויוגד? אומר עוד פעם, יש גם פרשת בשלח. ויוגד למלך מצרים, כי ברח העם. וגם פה כתוב, כי ברח יעקב. תראה, ביעקב על התורים, כותב שם, בשני המקומות. כי ברח, כמה יוצא כי? 30. ברח כמה יוצא? 210. ביחד, גמטריה דולר. גמטריה עמלק. זה אותו עמלק, חי 400 שנה עם מח שמו, וזכר זכרו ושם אמו גם. היא תמנע, היא הולידה אותו. היא תמנע את הפילגש של אליפז בן עשיו, התלד, לא את עמלק, מה האסמו עמה ימנו. זה העמלקים שיש לנו היום. אז זה העמלק היה ארוך. לכן, הוא גם בעצמו בא להילחם. תראה, כתוב, ויבוא עמלק, וילחם עם ישראל לפידים. מה זה ויבוא עמלק? המדרש שואל, ויבואו עמלק, עמלקים. לא, זה אותו עמלק, מה שמו. לכן, מי שהיה פעם, היו אומרים, מי שגבוה, הרבה, טוויל, אומרים, זה ארוך כמו עמלק. מה קשור? אל העמלק האריך ימים. מה שמו וזכרו. והוא אדמו"ר גדול, האדמו"ר מפלסטין, נכד של עשיו, בן של אליפז, אליפז בן של עשיו. אז זה, הוא עם זה, ראש השמאל, כל הזמן החזרת שטחים וזה וכולי, מהג'מע, נו, אתה רואה, זה עמלק. אז הוא פעמיים הלך להלשין, הרשע הזה. הוא הלך פעם אחת כשיעקב אבינו היה עוקב אחריו. שהוא היה בארם, והוא הלך להודיע ללבן, ויגד ליעקב, כי ברח ויגד ללבן, כי ברח יעקב. אומר בעל התורים, כי ברח, גמטריה עמלק. אחר כך עוד פעם, אצל פרעה, אותו סיפור. ויוגד למלך מצרים, כי ברח ישראל. זה פעם שנייה, פעמיים, ארמי עובד אבי, אז עכשיו מסתדר גם. וירד מצרימה, הוא היה אחרינו במצרים, איפה שהיינו, היה יושב על הזנב.
והיה סוכן כפול, אמך שמו וזכר זכרו ושם אמו ביחד. אז אם כן, עכשיו מובן. מה הקשר עכשיו? איך זה קשור לביקורים? איך זה קשור לביקורים? אלא הוא היה כל הזמן נגד ארץ ישראל. הוא פחד שיעקב הולך לארץ ישראל. לכן, שיעקב ברח מלבן, לאן הוא בא? לכאן. ביקש יעקב לשב בשלווה. אז הוא רצה למנוע שישראל ישבו פה. זה כמו אלה, האיחוד האירופי, וכל הג'מה מכיר, אובמה עם מחשמו, הוא ואשתו מישל, שכחת אותה? אסמה. בראש השנה הזה תיכתב כפרה על כולנו. ואחרי זה, היה לך כל אלה, וכל הזה, אז כל הזמן הוא נגד ארץ ישראל, זה עמלק. יש עוד מקום הזוהר אומר, תרצה לדעת מי עמלק, מי נלחם נגד השבת, זה עמלק. כך אומר הזוהר. עמלק, כל זה שלו זה שבת. לכן מצל פרעו, תראה, בכל המכות, הוא לא אמר מילה כזאת, רק בהרבה, ויסר מעלי רק את המוות הזה. מה קרה? למה הרבה המוות? אלא כל המכות שימשו 7 ימים רצופים. ביום, בלילה, קינים, ערוב, דבר, שחין, הכל היה גם בלילה, גם ביום. חול, שבת, עבדו 24/7, איך הם אומרים אל הקשיים? אבל הרבה לא. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב פסוק, וינח בכל גבול מצרים. אומר המדרש, פה כתוב וינח בכל גבול מצרים, יש לנו עוד פסוק, מקום אחד שכתוב וינח. וינח ביום השביעי. מפה תדע שהרבה ביום שבת, שבת. ראה איזה פרעו השתגע, יצא מדעתו, מה הרבה שובר שבת, וואו, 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 ויוסר מעלינו רק את המוות הזה. ואפילו שהוא נתן את השבת לישראל יום חופש. משה רבנו הלך, נתן לו את העצה הזאת. אבל היה נגד השבת, אז זה נגד השבת. עכשיו הוא גם נגד ארץ ישראל, זה היינו אח. עכשיו, מה הקשר? בא מדרש תנחומה, רבי תנחומה עליו השלום, ואומר, יבוא כפוי טובה ויתפרע מכפוי טובה. מי זה הכפוי טובה? זה עמלק. עמלק נקרא כפוי טובה. ולמה? ויתפרע מכפוי טובה. למה? כי יעקב אבינו מסכן, כמה סבל מעשיו. ואחרי זה אליפז היה תלמיד שלו. למד את התורה, את כל התורה ידע. 4 טורים, רמב"ם, ש"ס, בבלי, ירושלמי, הכל למד אצלו. הוא שלח אותו להרוג את יעקב, והוא לא הרג אותו בסוף. כי יעקב התחנן אליו, נתן לו את כל הרכוש, וזה הבן הרשע, מה שמו וזכרו, הבכור של אליפז, זה בא כפוי טובה. אז יבוא כפוי טובה ויפרע מכפויי טובה. איפה היה כפויי טובה? תחזור לפרשת בשלח, שם מובא ויבוא עמלק, מה יש שם? בדיוק פסוק לפני כן. ואל נסותם את אדוני לאמור, יש אדוני בקרבנו עם עין. אומר המדרש, מה קרה שם? אומר, היו מרגיזים את הקדוש ברוך הוא, כל הזמן. אומר משל למלך, שנושא על כתפיו את הילד שלו הקטן, אבל הוא חריף, ככה, אוכל פלפלים. וכל הזמן, אומר, אבא, תרים לי את זה, אבא, תקנה לי גלידה, אבא תקנה לי בייגלה, כל רגע אבא, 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 אבא. ופתאום הוא אומר לו, קח אותי לטייל, קח אותי לנחל עמוד, קח אותי למדבר יהודה, קח אותי לראות צבוע, יש גילות צבוע כעת בעין יהב. אז הוא צריך לשמור עליו, כולם הלכו לשמור על איזה צבוע, מה שמו, טורף. הכפרים שואגים לטריף, החיה מוגנת, עדק, רק אנחנו לא מוגנים. קיצור, אז הלך זה, אבא, אבא, אבא. בסוף, ממשיך ללכת, רואה איזה בן אדם, ואבא שלו מרים אותו על הכתפיים. אתה ראית את אבא שלי? אני לא רואה את אבא שלי, איפה אבא שלי? אומר הקדוש ברוך הוא, אני נושא אתכם, אני מאכיל אתכם, אני נותן לכם מן מהשמיים, בעירה של מרים, ענני כבוד, נותן לכם כל מה שאתם רוצים. ואתם שואלים, היש השם בקרבנו עם עין? כפויי טובה, אני מביא כפוי טובה, זה עמלק.
מיד ויבוא המלאך וילחם עם ישראל בפילים. לכן אסור לאדם להיות כפוי טובה. הגמרא אומרת, מי שכופר בטובתו של חברו, כאילו כופר בטובתו של מקום. כאילו בקדוש ברוך הוא חס ושלום. עכשיו, בביקורים, תראה איזה שמחה, סוף סוף לא הצליח המלאק. הגענו לארץ ישראל, ובאנו וקיבלנו את הארץ, ועשינו מה שהיה צריך לעשות, ונתנו עצים ואילנות, וכל זה, עד כדי כך, תראה המדרש אומר, בהמשך יש, כי תבוא אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאחד, וקראנו שבוע שעבר, וערלתם אורלתו את פריו. מה פירוש נטעתם כל עץ מאחד? אמר לכם את האמת, הייתי תמיד מתלוצץ מאלה שעושים בט"ו בשבט נטיעות וזה, מה? הייתי אומר, מה? עד שראיתי את המדרש, אמרתי, בואי נהם, צודקים. המדרש אומר, נטעתם כל עץ מאחד, לימדה תורה דרך ארץ, שמה עשה הקדוש ברוך הוא לפני שהוא ברא את העולם, אבל עדיין לא היה בני אדם, היה בונה בתים ונוטע קרמים, הוא בעצמו. ואמר לאדם, תגיד לילדים שלך, לצאצאים, שלא ישבו בשקט, שכל הזמן יפתחו את העולם. אני רוצה שהעולם יהיה מפותח, לא יהיה מדבר שממה. אז תעשו כמוני, כך אומר המדרש שם. ונטעתם, יש מצווה לנטוע כל עץ מאחד. אומנם הם נוטעים ברוש וכל מיני זה, אבל אין דבר, עתידים אלה להיות גם כן פירות. ככה גמרא בכתובות אומרת, עתידה ארץ ישראל, עתידים אילני סרק שבארץ ישראל שיוציאו פירות, נכון? איפה זה? בכתובות קוף י' א', זוכר? מה לא? דיברנו על זה 34,000 פעמים. אז בקיצור, יבוא זווית, ולמה כפוי טובה? כתוב בתורה, הנה פרשה שעברה, לא תתעב אדומי, כי אחיך הוא, ואדומי זה גם עמלק, הוא מאדום, מה שמו, איפה, מאיפה הוא נולד? זרע עמלק, אבל זרע עשיו. לא תתעב אדומי, אבל זה כפוי טובה. לכן יבוא יפרע מכפוי טובה, שם מובן, לכן הביא את פרשת, כי תבוא פרשת ביקורים בצמוד לעניין של עמלק. זה מה שכותב הרחיים עליו השלום. הצצתי בפרשה זו. ונראה לי שהיא מרמזת על עולם הבא. והוא מסביר. והיה כי תבוא אל הארץ אחרי 120 שנה של האדם, אשר השם אלוהיך נותן לך נחלה, ואתה הולך לשם לקבל את המקום שלך בגן עדן, זה השם אלוהיך נותן לך נחלה. ואז וירשתה, וישבת בה, שלחת את הילד להצטלם לידי, אבל למה הילד הוא לא נשאר ללמוד תורה? למה, למה, למה ככה אתם עושים? כן. אז הבנת? אני חושב שאני לא מרגיש. כן. משה, תגיד להם. אז הוא אומר עכשיו, לרשתה וישבת בה, זה אדם שמגיע לעולם הבא, ואז הוא רואה איזה גן עדן יש לו. הייתי בשיעורי תורה, הנחתי תפילין, שמרתי שבת, קניתי דגים משובחים לשבת, מה לא עשיתי, חזרתי בתשובה לקראת ראש השנה, אמרתי סליחות מכל הלב, בלי כלי מוזיקה, בלי אני יודע מה, כל מיני קשקושים, ועוד ועוד ועוד, אז מקבל וירשתה וישבתה בה. אז לקחת מראשית כל פרי האדמה, אומר רבנו חיים בן עטר עליו השלום, אתה רואה וישבתה. צדיקים יושבים בעטרותיהם, בראשיהם יושבים שם, שם יושבים כולם. ואז וישבת בה, יש לו אישור, יש לו כיסא מיוחד, איפה הוא יושב שם. ואז מה הוא מביא? אומר לו הקדוש ברוך הוא, נו, מה הבאת מארצך? איזה סחורה הבאת? אומר, מה, אני למדתי מסכת בכורות, למדתי מסכת ביקורים, למדתי מסכת ברכות, למדתי ככה. ואומר, הלכות שבת, הלכות זה בשבת, הילדים לא הסתובבו סתם, אספתי את הילדים, הם קוראים תהילים, בליל שבת, ביום שבת, וכן על זה הדרך. אז אני השקעתי, זה ראשית כל פרי האדמה, אשר תביא מארצך, ומה תביא איתך? תנה. הגמרא אומרת, תנה,
זה תנא סלה, מלא ספרה, סל מלא ספרים. אומר, הנה, אני הבאתי איתי את כל הספרים. האמת שיש שאלה. עליו השלום, היה לנו אחד שהיה לומד איתנו, עליו השלום, יגאל חרץ, הכרתם אותו. גם אביו היה בא לפה, עליו השלום, שכר. היה מתמיד בלימוד. אתה באמצע הנשימה, תעצור. כן, אז זה, יום אחד הקשה לי קושייה. מה אני עושה? אני לומד ואני שוכח. מה אני עושה? אמרתי לו, אל תפחד. זה כל מה שאתה לומד, הכל נזכר. יש מפורש, יש תשבץ, תלמידו של מהר"ן מרוטנבורג. כותב שכל מה שלמד האדם פה בעולם הזה והבין, אפילו שהוא שכח, יש מלאך שם יבוא אחרי מיטתו ומזכיר לו את כל התורה שהוא למד. ואז יש לו מה להגיד. הרי זה רבנו ארי, בחמישה מקומות הביא את זה. חמש מקומות. בשער רוח הקודש, הביא את זה בשער הגלגולים, הביא את זה תלמידו רבי יעקב צמח, ונגיד הוא מצווה, הביא את זה מהר"ן פפירש, באור צדיקים, פרי עץ חיים, ועוד. בכל המקומות כותב רבנו ארי, חמש מקומות מניתי, שהוא כותב בפירוש שאפילו ששכח, אבל כיוון שלמד והבין את התורה, שמה בשמיים, מלמדים אותו, מזכירים לו את הכל. הוא לא שוכח. אז זה הוא מביא איתו את הביקורים. ואומר, הגעתי היום, כי באתי אל הארץ, מביא את הטנא, והוא מגיע, והלכת אל המקום, זה בית דין. שם בית דין הר"ן כותב, יש שלוש ערכאות בית דין שם, פחד פחדים. יש בית דין הכי, מה שנקרא, בבית משפט של מחוזי, או אני יודע איך תקרא לזה, זה מורכב מהצדיקים של אותו דור. וכל צדיק של אותו דור יודע בדיוק את הבעיות של אותו דור. הם דנים את האדם. אחר כך הוא לא גמר. עולה יותר למעלה, יש בית דין של המלאכים. שם יושבים מלאכים ודנים אותו. ואחר כך עוד יותר למעלה, עולה אצל הקדוש ברוך הוא. זה שאמר, הקביעה בן מעלל אל, ולפני מי אתה עתיד ייתן דין לחשבון, לפני מלך מנחי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. אז זהו יושב שמה, והוא בא אל המקום, לבית דין, ומוסר שמה דין וחשבון על מה שעשה. מה הוא אומר? ארמי עובד אבי, מי זה הארמי הזה? הוא אומר, זה עץ הדעת. אני אכלתי, האדם הראשון אכל מעץ הדעת. נו, מה יהיה? לא, לא, הלו, הלו. זה מקום של ספר תורה, לא שמים בגדים. תלמדו פעם להיזהר בקדושת בית הכנסת, מחילה. מחילה. אז הבנת? אז הוא אומר, זה ארמי עובד אבי. אצל האשכנזים זה יותר חמור, כיוון שהם, ספר תורה מונח הקלף ממש על התיבה. זה עוד יותר חמור. אצלנו קצת דרגה פחות, כיוון שהוא בתוך התיק. אבל בכל זאת, זה מיועד לא לדברים כאלה, שם מרחם, כן, צריך זהירות. אז בקיצור הדברים, הוא אומר, ארמי עובד אבי, מי זה? היצרה שחיתה את אבא שלי. מי זה אבא שלי? האדם הראשון שאכל מעץ הדעת. וירד מצרימה, אז היית צריך לרדת לעולם הזה, זה מצר, צר פה. כל היום חדשות, בלגן, איומים, מפחידים אותך. אפילו אם אתה, נגיד, שולחים לך חשבון מים הביתה, מזהירים אותך שמה, כל היום מאיימים עליך. אתה ניתוק המים. הם גובים גנבים, אתה יודע, דיברתי עם אחד שמתעסק בזה. הם גונבים מאיתנו את הכסף, פי תשע עולה להם, נגיד, שקל, על כל שקל הם לוקחים מאיתנו 9 שקלים, ועוד מאיימים עליך. וכן, אז זה הדרך, חברת החשמל, ארנונה, כל האם. פה האזרח הוא הסמרטוט של השלטון. ככה זה. אני לא יודע מה קורה במדינות אחרות, לא הייתי, אבל זה המצב. וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט. עשיתי מעט מצוות, כי היה לי הרבה צרות, הרגשתי לא טוב. וירם אותנו המצרים ויענונו, היה לי כל מיני איסורים, מכל מיני מקומות. וכן על זה הדרך, והייתנו עלינו עבודה קשה.
ואז ונצעק אל השם אלוהי אבותינו. אומר רבנו חיים פלאצ'י, תדע, אין משחקים פה. אדם בא פה לעולם, צריך ללמוד. והיה חרם באזמיר. אתה שמעת על אזמיר? אתה יודע מאיזה גדולים יצאו משם? שם היה הכנסת הגדולה, מרן החביב, רבי חיים בן בנישתי, עליו השלום, בעל כנסת הגדולה, ענק שבענקים. שם היה רבי אליהו הכהן מאזמיר, זה לפני, אני מדבר איתך, 350-400 שנה. שם היה הרב מעם לועז, רבי יעקב קולי. שם היה אחר כך רבי חיים פלאצ'י, אביו וסבו, כל ה... והוא צאצאים שלו, כולם גדולי עולם, שלושה בנים העמיד, שלושה כתרים. אז הוא כותב, היה חרם בעיר, שלא מוציא אדם את בנו מהתלמוד תורה לעבודה, כי אז הם למדו את זה מערבים. הערבים שלהם כל הזמן רוצה בנים, בנים, שיביאו לו כסף. הם לא עושים את צרפת, לוקחים משם תמלוגים, ביטוח לאומי. יענו זה, הבטחת הכנסה, שוגעים, הצרפתים והבלגים, כולם. ואחד תקלים לך. זה אלה עיסה ואלה ישמעאל, מין במינו אינו חוצץ. בקיצור, אז הוא אומר, אסור להוציא ילד עד שידע את כל התנ"ך בעל פה, עם הפירוש שלו, התרגום של אותה מדינה, ערבית, ערבית, טורקית, טורקית, פרסית, פרסי, תימני, ימני, כל מדינה היה כך צריך להיות. וכל ילד, הוא היה תופס ילדים בשוק לפעמים, רבי חיים פלאצ'י בעצמו, היה בוחן אותו, תגיד לי ברכת המזון בעל פה, אוי ואבוי אם הוא ידלג על איזה מילה, תגיד לי אגדה של פסח בעל פה, הרי אתה חושב זה נגמר פה? עוד לא התחיל, עכשיו תפילות ראש השנה, תגיד לי מי היום יודע תפילת ראש השנה בעל פה? ותפילת יום הכיפורים עוד יותר, עם הפיוטים, הכל היהודים, והגדה של פסח כולה, ואוי ואבוי אם הוא לא יודע, מחזיר אותו לתלמוד תורה ועושה חרם על אבא שלו. אין משחקים, ככה היה, זה לפני 150 שנה, תראה מאז עד היום איך ירדנו, וואי וואי וואי, הלוואי והמלמד יהיה יודע רבע ממה ש... זה. עכשיו זהו, בא מהר"ם בן חביב, הוא היה רב של ירושלים, רבנו משה בן חביב, עליו השלום, היה גדול מאוד בתורה, היה דור אחד אחרי רבנו ארי, גם באותה תקופה של 400 שנה, הקבר שלו ידוע היום בהר הזיתים, ענק שבענקים, הוא מקשה קושייה, אומר ולקחת מראשית כל פרי האדמה, מה פרי האדמה? הרי משנה מפורשת, מסכת ביכורים, הם מביאים ביכורים למשיבת המינים, שבעת המינים, זה מביאים, מביאים חיטה, שעורה, מביאים גם תאנים, רימונים, בלי תולעים, לא היה תולעים אז, היום מלא תולעים. קיצור, היה זה. אז מה פרי האדמה? איפה נכנס פרי האדמה? מברכים על זה, בורא פרי העץ, לא פרי האדמה. אז הוא מתרץ, יש שלוש תירוצים. תירוץ אחד, הרי מה למדנו במשנה? מה היה עושה הבן אדם? נכנס לכרם שלו, לפרדס של התאנים, ראה תאנה שביקרה ידוע, התאנים אף פעם הם לא מתבשלים בבת אחת. כל שבוע יש לך איזה שניים שלוש מפה ועוד פעם שניים שלוש מפה, אם אתה לא מוציא אותם בזמן נרכבים, ואתה צריך אחד אחרי השני, לא מבושלים, עדיין בוסר. אז הוא אלה קרח עליה גמי, נכון? עכשיו, אם אוכלים בוסר, לפי שולחן ערוך, מריח עליו, בורא פרי האדמה, זה לא העץ. אותו הדבר, ענבים בוסר, תאנים בוסר, וכן על זה הדרך, מריח עליו, בורא פרי האדמה, זה תירוץ אחד. לכן אמר, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, מאותו ששמת עליו גמי, ואתה סימנת אותו. הוא אומר, לא, באו הרב חידה, אומר, לא, יש לי תירוץ אחר, פרי האדמה זה ארץ ישראל. הרי באיפה הם מביאים ביקורים? מאיפה? מקליפורניה? מאיפה יביא? לא שווה כלום. תאר לך, באים האלה, זה מוכר לך. יש ענבים, ענבי קליפורניה, תפוח סיני, צריך חמוד שם. איזה סיני, הכל מזויף. יש דבר לא מזויף אצל סין?
אז הוא מוכר לך כל מיני זה. ארץ ישראל, פירות של ארץ ישראל, אתה יודע, הגאון הבן שחי, עליו השלום, שבקושי עבר שבוע מהפטירה שלו, הוא עליו השלום היה מזמין מארץ ישראל פירות, משלם עליהם תבין ותקילין כדי לאכול אותם. ולמה? מה יש בפירות ארץ ישראל? ואפילו שבבבל היה שם עיר התמרים, איזה תמרים. תראה רב, הגמרא מספרת עליו שהגיע לשם לאחד מהתמרים, אמר איזה עולם פה יש חוץ מכם, עמי ארצות לא לומדים תורה וכזה פירות יפים יש להם, שבעה מיני תמרים. אחר כך התקלקלה לו, המעיים התקלקלו, אז לקלל את האדמה שם. אז בקיצור, מה העניין פירות ארץ ישראל? הזוהר הקדוש שואל, היינו במדבר 40 שנה, ואכלנו מן. אומרים, אכילנו את המן. גם אני, גם אתה, כולנו היינו שם. גלגולים הקודמים, ואכלנו מן. עכשיו, איפה המן הזה? מאיפה בא המן? מהשמיים. לחם מן השמיים. לחם שאוכלים אותו המלאכים. כך אומרת הגמרא, לחם אבירים אכל איש. משה רבנו היה במרום 40 יום ו-40 לילה, מה עשה שם? היה אוכל לחם של, זאת אומרת, רוחני. היה מתקיים מדבר רוחני. טוב, אז היה לחם אבירים. אומר עכשיו, נכנסו לארץ ישראל, די, פסק המן. אבל איפה המן מאז? אומר, יש. בתוך הפירות שגדלים בארץ ישראל, מפה יענו, שם יש את הטעם של המן. וכתוב שלא ניתן התורה אלא לאוכלי המן. מי שהיה אוכל מן, היה מחכים, נהיה חכם. אז לכן הוא היה מתאווה לזה. היה כל יום אבא היה קונה, ועולה לו הון עתק. ארגזים של פטנים, של תמרים, של צימוקים, ועוד הכל מפירות ארץ ישראל, והיה מחלק שם לחכמים כדי שיחכימו. תן לחכם ויחכם עוד. אז אתה רואה מה יש בפירות ארץ ישראל, לכן קרא לזה פרי האדמה, אדמת ארץ ישראל. הרב חידה מביא עוד תירוץ, אומר למה קרא לזה פרי האדמה, כיוון שהוא מתקן חטא עץ הדעת. אתה תראה, התורה הרבה פעמים הזהירה אותנו על דברים של אכילה. כמו שאנחנו רואים, בפורים צריכים לאכול, מצווה לאכול, ערב יום הכיפורים יש מצווה לאכול ולשתות, ועוד מה העניין? אתה מתקן חטא עץ הדעת. כנגד האכילה מעץ הדעת, אני אוכל. יום שישי, תראה, כתוב, כל הפוסקים כותבים, לא לעשות סעודות, לא לאכול את זה. נפקא מיניים, יש ברית מילה וכדומה, אתה עושה את הסעודה לפני הצהריים, לא אחר הצהריים. כדי שיבוא בלילה, יהיה הבדל בין יום שישי לשבת. והיו, הגמרא אומרת בגיטין, הייתה משפחה אחת בירושלים, שהיו קובעים סעודה, ויש הרבה טיפשים עד היום, אני מזהיר אותם, לא, אני הולך לאמא שלי, והיא עושה להם קובה, עושה להם חמין, ביום שישי יושבים אוכלים. שוטים שבעולם. אחר כך באים בליל שבת לא אוכלים כלום. וכתוב שבר מינן, אותה משפחה נעקרה. לא נשאר מנה איש אחד. זה מסוכן. הידוע, לא אוכלים לחם. מה אוכלים? אורס או עדשים, ג'דרה, או לטקס. זה מה שמתגנים את התפוח אדמה ואוכלים את זה, זהו. ונשארים בלי לחם כל היום. לפני הצהריים אוכלים פת שחרית. אבל אחרי הצהריים לא, זה שבת והיא נפש. זה שיבוא בליל שבת יוכל לתיאבון. ולעשות הבדל בין שישי לשבת. ולמה? חטא עץ הדעת. גם יותר מזה, הסימנים שאנחנו אוכלים בליל ראש השנה, תפתח ותראה, כל הפוסקים כותבים. למה תקנו לנו לאכול מהסימנים של ליל ראש השנה ואומר על זה יהי רצון? מה העניין? מה, אני אוכל ואומר יהי רצון? מה זה? כן, כיוון שביום הזה נברא האדם הראשון והוא חטא באכילה, אנחנו מביאים את האכילה הזאת בסימני הטבה ומתפללים כדי לכפר עוון עץ הדעת. אז זה פירוש פרי האדמה אשר נתת לנו. עכשיו מובן, בא רבי יצחק קארו, שמעת עליו? מי זה היה? דודו של, ומי הייתה אשתו של רבי יצחק קארו?
אמרנו לכם כמה פעמים, ביתו של הרב אברהם סבא, מה הוא כתב, איזה ספר? צרור המור. ורבי יצחק קארו, הבת שלו, עם מי התחתנה? עם מרן. מרן התחתן עם בת דודו. הרי הוא היה יתום, מרן ברח מספרד, מסכן יתום, וגלה הוא ואחותו. אחרי זה הגיעו ליוון, אנדריפולי. שם, תראה כמה צרות סבלו חכמי ישראל. הגיע לאנדריפולי, שם רבי שלמה אלקבץ פתח בית מדרש. כל הפליטים שבאו מספרד, הושיב אותם שם. שם היה בליל שבועות שישבו והמגיד התגלה להם וכל מה שהיה. ומשם עלו כולם לארץ ישראל, לצפת. והצפת הייתה מלאה גאולי עולם. רבי יעקב ברב, הרלב"ח, רבי לוי בן חביב הלך לירושלים. אבל רבי יעקב ברב ועוד, וכל איתו למעלה מ-200 רבנים. כולם היו בצפת באותו דור, באותה תקופה, יחד. והוא, רבי יעקב ברב, הרב חידה כותב עליו, ראש הרבנים בארץ הצבי. לנו לא היה גדול כמו, והוא נסמך על ידי כולם, והוא סמך את מרן, לכן נקרא מרן. היום כל אחד זה מורון, גם הגננת, מורון הגננת, אמרה לי. אז זה היה צחוק, עושים צחוק. מרן זה 200 רבנים נסמך. אז זה היה רבי יצחק קארו. רבי יצחק קארו כותב שכל זה בא התורה ללמד אותנו מידות טובות. שאתה, לפעמים בן אדם, תאר לך, הוא משקיע הרבה בשדה, בעצים, מביא אגרונום, מביא זה שמגזם את העצים, כן רואה שמש ושומר אותם. תאר לך אלה שמגדלים אתרוגים, כמה הם משקיעים. אז הוא פתאום רואה איזה תאנה יפה, רוצה לקחת אותה לאכול, לברך שהחיינו. אבל לא, זה תביא אותה לבית המקדש. כדי סבלנות, תדע לך להתגבר על התאווה. אז זה מידות טובות בתורה ללמד אותנו, שישים ליבו על זה, שיזהר, וגם ענווה. מה ענווה? משנה שם אומרת, אפילו אגריפס המלך, לא יודע איפה היה לו טירה, לא יודע באיזה חור, אולי ליד קרית גת, שם באזור, זה איפה היה פעם כל ישראל בערבית, איך קוראים לזה שם? עמק האלה. שם היה אגריפס, היה לו פרדסים, הוא בעצמו, מלך, לוקח בסל, שם על כתפו והולך ברגל. היום ראיתי פה, הוא יצא אופניים מתוך מוסיוף. הוא יצא עד כדי כך, אמרתי לו, תגיד לי, אין לך זה שכר פסיעות? האופניים. נכנס עם האופניים, כאלה גדולות. נכנס איתם עד בפנים. אז הבנת עכשיו מה קורה? אגריפס המלך, אז זה סמל הענווה. ככה היה, ללמד אותנו ענווה. כמו שהגמרא אומרת, חזקיהו מלך יהודה. היה כל בוקר, כדי שכולם ילמדו, שישמעו אלה העמלקים שנלחמים בנו. אומר, לימודי ליבה, לימודי זה, ויפתח השם את פי האתון. בקיצור, היה חזקיהו המלך, כדי שכולם ילמדו בירושלים, רואים אותו כל בוקר, מלך ישראל, צועד, ושתי הילדים שלו על הכתפיים, הוא מוליך אותם לתלמוד תורה. לא המשרת, לא העוזר, לא השליש הצבאי, לא המזכיר הממשלה, הוא בעצמו. והוא פעם היה לו שני בנים, היה לו את מנשה ורב שקה, והם היו עובדי עבודה זרה. מה הם אמרו פעם? אחד אומר לשני, הצוואר של אבא זה טוב בשביל להקריב אותו לעבודה זרה. זרק אותם לרצפה. רב שקה מת ומנשה נשאר בחיים. בסוף עשה תשובה. אז תאר לך איזה ענווה אדם לומד שמצווה יעשה אותה בעצמו. רבי חיים פלאצ'י כותב שהוא מעולם, מעולם, מעולם לא נתן את הטלית והתפילין לשמה שירים לו את זה. הוא בעצמו נושא איתו איזה בהלוך וגם בחזור. וכן ספרי קודש, הוא בעצמו היה לוקח. לא נותן שישמשו אותו בענייני מצווה. זה ללמד את האדם כמה צריך
ללמוד מעשים טובים. זה כותב רבי יצחק קארו. אומר ואותו דבר, לדעת להגיד תודה. הוא אומר, אחד הדברים, ומפה למד רבי חיים פלאצ'י, שאחד הדברים שהתפילות לפעמים לא עולות, הרבה, אני מתפללת ואני צועקת, השם לא עונה. כן, הוא לא עונה. את יודעת למה? כי את אף פעם לא אומרת תודה. מה, אז מה צריך כן לעשות? כך כותב רבי חיים פלאצ'י, באמצע חיים. אומר, לפני שאני מתפלל, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני מודה לך על כל הניסים והנפלאות, החסדים והטובות שעשית איתי, מהיותי בבטן אמי עד הרגע הזה. כמה חיים הענקת לי, כמה טובה נתת לי, כמה שפע, כמה ענית לי, עזרת לי. ואני מבקש ממך, יש לי כעת איזו בקשה, אני מבקש א' ב' ג'. ואז התפילה מתקבלת בצורה אחרת לגמרי. כי אני הודיתי לשם, אמרתי תודה. נכון, יתרו? תגיד להם. אתה הקשבת כל השיעור? או רק מעשר? מה השאלה? מה הוא אומר? היו מאתרים, תיקח משניות ביקורים ותלמד הלילה, תעשה משהו. אז שם כתוב, יש איתור הביקורים. יש ביקורים עצמם, זה שבעת המינים, והיו מאתרים אותם גם בפירות אחרים, שיהיה צבעים יפים, ככה, כל מיני זה. אבל לא מפלסטיק, אמיתי, היו שמים מאמיתי. יש כאלה תולים בסוכה שלהם, ענבים מפלסטיק, גוזים מקרטון, כל בני השם רחם. צריך אמיתי. עכשיו, יש הרמב״ם בהלכות ביקורים. הרמב״ם כותב שתדע, ביקורים היה אחד מ-60 מכל המלאי שיש לו. יענו, אם היה לו 60 טון פירות, צריך לקחת איתו בטנה, או כמה טנה ייקח. הכל טון של זה. קשו על הרמב״ם, כל המפרשים. אמנם הוא כותב זה מדרבנן, הוא אומר, מדאורייתא אין לו שיעור, אפילו מעט. אבל מדרבנן, אחד מ-60. וכולם שואלים, מאיפה הרמב״ם מביא את זה? כל הפוסקים, יש, אני לא אגזים, למעלה מ-1,000 חיבורים התחברו על הרמב״ם. וכולם מקשים ותמהים. מאיפה הבאת את זה? לא, אנחנו אומרים כל בוקר, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה, והביקורים, והרעיון, גמילות חסדים, אז אין להם שיעור. מה הרמב״ם עשה לנו שיעור כעת? והוא אומר שהשיעור של הביקורים זה 1 מ-60. עד שבא הגאון מוילנה עליו השלום, ותירץ תירוץ. אמר, תשמעו, יש פה 3 סוגיות שונות בגמרא, והרמב״ם עשה גשר בשלושת הסוגיות, ומשם הוציא את זה. אומר, בואי אני אגיד לכם איפה. קודם כל אומר, תיקח מסכת כלים, במסכת כלים ידוע יש שם 30 פרק. ראית פעם מסכת כלים? תקנה לו מתנה. מתי יום הולדת? מחר? עוד שבועיים, כן. אז אנחנו נקנה מעכשיו. מסכת כלים. תלמד מסכת כלים. שם פרק י"ב, המשנה אומרת שיש שם כל הכלים, אתה תראה, אימום, כל מיני שמות שהיום כאילו הם המציאו, זה במשנה מופיע. הכל במשנה. שם כתוב שתנה, כמה זה תנה? חצי, שתוק רגע, חצי שאה. אתה יודע מי קופץ בראש. חצי שאה. כמה זה חצי שאה? 3 קבים. שזה בערך אומר 3.5 קילו. זה תנה. הוא מכיל, זה שיעור שמכיל 3 קב. זה תזכור, תרשום לפניך. הוא אומר, בוא תלך למסכת כתובות, קוף י' א', שם הגמרא אומרת, מה יהיה, מחר בבוקר בא המשיח, וואו, וואו, וואו. מה, איזה שמש זורחת, והלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים, ואתה לא צריך לטרוח ולא לקנות כלום, פותח את החלון ומוציא חולצה ולובש, פותח את הזה, מוציא איזה כובע אתה רוצה,
איזה גלוסקמה אתה רוצה לאכול, לחם שום, לחם תירס, לחם שיפון, לחם אני יודע מה, לחם אמריקאי, לחם מקסיקני, הכל העץ מוציא לך ישר מהיצרן לצרכן, אפילו לתוך הפה. וגם בגדים, עתידה ארץ ישראל שתוציא גלוסקאות וכלי מלט. ומשיכה הגמרא ואומרת, אין לך אילן סרק בארץ ישראל, גם הברוש, גם האקליפטוס, כל אלה יוציאו פירות. אבל בארץ ישראל, לא באמריקה, לא באירופה, וואלו. שמה, אין, ירעיב אותם. אבל פה יהיה כל הזמן פירות בשפע גדול. זה גמרא בכתובות. אז זה כמה, בכל עץ יוציא פירות לא פחות ממסע שתי אתונות. ככה אומרת הגמרא. שנאמר, עושירי לגפן עירו וסוריקה בני אתונו. עכשיו, מה האתונות האלה? כמה זה המסע של שתי אתונות? אומר הגאון מווילנה, עכשיו בוא ניקח אותך למסכת שלישית, לבבא מציעה. עד עכשיו דיברנו כלים, ומה דיברנו? כתובות. עכשיו אני הולך לבבא מציעה, דף פה. שם כתוב שאם אדם אומר לחברו, אני רוצה שתמכור לי חמור, הוא סוחר של חמורים. אז קונה ממנו חמור. סוף בא, רואה, החמור לא עובד, לא נושא מסעות כמו שצריך. מה זה חמור? כמה חמור צריך להרים? לתך. כמה זה לתך? אומר רש"י, 15 שאה. 15 שאים. עכשיו מה יוצא? שאתון מרימה 15 שאים. ואם כל עץ מוציא שתי אתונות, אז זה 30 שאים, נכון? עכשיו בוא נלך רגע לתנה, נחזור רגע לתנה. מה אמרנו? כמה זה תנה? 0.5 שאה. חצי, 1/60. הנה חשבון פשוט עשה הרמב״ם, אבל זה כתב חידה לפצח מאיפה הרמב״ם מביא, זה תראה איזה גאון היה. אז הוא לקח 3 מסכתות, חיבר אותם יחד ומצא שתנה זה 0.5 שאה. לקח מסכת כלים ולקח מסכת כתובות ולקח מסכת בבא מציעה. יצא שחמור אחד מרים לתך 15 שאים. וכאן כתוב שתי אתונות, שזה היינו הך, חמור, זכר, נקבה, הם לא מבדילים, הרי אלה אצלם, אין אצלם, אנדרוגינוס, אצל הרשעים, אצלם, זכר, נקבה, היינו הך. אז אם כן, זה אסור. עכשיו יש לנו בפרשה תוכחות. אסור לומר כללות, זה לא כללות, זה תוכחות. גמרא אומרת, צח תוכחות, 98 תוכחות יש. ואם תוסיף גם כל חולי וכל מכה, נהיה 100. מה התקנה שלהם? לברך כל יום 100 ברכות. יזהר, ויספור את הברכות שלו. ואם ישתדל, קו הישר כותב, אפילו יותר מ-100, כל המוסיף מוסיפים לו. ולכן בשבת צריך להיזהר בזה. שבת יוסיף פירות, כמו שהגמרא אומרת, מיני בשמים, כל מיני בשמים. אם אין לו, יש היום אפילו תבלינים. לוקח כוסברה טחון, ראית פעם כוסברה טחון? איזה ריח יש לו. תקנה קצת לבית, מה יש, תשים בחמין, באוכל, איזה טעם עושה הכוסברה. אז הכוסברה הזה, אתה מברך עליו, זה מן, כי זרע הגד הוא. זה הגד שהיה יורד מן. זה ברכתו בורא יסבה בסמים. אם אין לך נענע, או אני יודע דברים של בסמים, של יסבה. לעת זה לא חסר, וכן אז זה הדרך. תיקח אתרוג, עכשיו יש מלא אתרוגים בשוק. תיקח תפוז, תגרד את הקליפה שלו ותברך הנותן ריחתו בפירות. ככה תשלים 100 ברכות, מצווה. עד כדי כך שהתירו בשבת לגרום ברכה שאינה צריכה כדי להשלים 100 ברכות. ככה המעלה שלה. עכשיו יש לנו שמה, יש בהתחלה, זה לגויים הכין, 11 ערעורים. ארור מקלה אבי ואמו, ארור מקרעהו בסתר. הראשון, ארור האיש אשר עושה פסל ומסכה
ושם בסתר, מצייר למען החס ושלום דמויות וציורים, זה בר מינן, זה כופר, וגם נקרא ארור, זה ההפך מברוך, כל הפוך. כמה הם? 11 עירורים. אומר רבנו ארי, 11 עירורים יש כאן, כנגד זה, תקנו לנו להיזהר לומר כל יום 3 פעמים לפחות פטורת. שחרית, לפני שחרית, אחרי שחרית בסיום ולפני מנחה. הנה 3 פעמים ואתה מונה אותם, כמו שכתב רבי אליעזר פאפו, למנות אותם באצבעותם. ואחד עשר סמנים היו בה, ואלוהן הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה, משקל 70 שמנה, מור וקציעה שבולת נרד, וחרקום משקל 16 מנה, קוש 12, כלופה 3, כנמון 9. השאר זה תוספות, בורית קרשיניים, כפריסין וכו' וכו' וכו'. אבל הם 11, לבטל 11 עירורים. אז מי שרוצה להתברך, יאמר קטורת. רק מה חצי הלילה הראשון? לא לומר. כיוון שנותן אחיזה לחיצונים. מה העניין? יש שם חלבנה. חלבנה גמטריה המן, ריחה רע. אז זה בחצי הלילה הראשון לא אומרים. רבנו ארי כתב, אדרבה בחצות, אחרי חצות לילה, היום זה בסביבות 12:30 ושתי דקות, משהו כזה, תגיד קטורת, אל תשב בטל, תגיד, אתה הוא השם אלוקנו, ויאמר השם אל משה, קח לך סמים, ותאמר, 11 סמנים, זה מועיל מאוד לעצור המגפה, כך כתב רבנו ארי בשאר הכוונות, אז זה 11. אותו הדבר, מה? יש לי קלף להגיד את זה, כבוד הרב? לא שומע? קלף. מה קלף? בראש. אם הוא אומר בקלף והוא חושב על הדולרים, מה זה יעזור לו? הוא צריך לחשוב על זה, מה הוא אומר. לא קלף ולא כלום. אז זה עכשיו, זה העניין שיאמר את זה, את ה-11 סמנים. כנגדם, תראה מה תקנו לנו, זוכרנו לחיים. זוכרנו לחיים, תספור את המילים. זוכרנו לחיים, מלך, חפץ בחיים, 5. כותבנו בספר חיים, 8. למענך אלוהים חיים, 11. אומר רבנו הארי שבעשרת ימי תשובה יכוון, 11 תיבות האלה, ותלו לנו 11 עירורים. כנגדם היה יריעות עיזים שמכסים את המשכן, כתוב 11 יריעות. זה הסיבה. אותו הדבר תראה בתחילת חומש דברים. מה כתוב שם? 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. זה הסוד של 11, שזה מבטל 11 עירורים שלא יהיה. בא רבי אברהם מבן העזרה ואומר, למה התורה נתנה ארור מיוחד אשר עשה פסל ומסיכה ושם בסתר? מה, ואם שם בגלוי זה לא ארור? גם ארור. מה קשור ושם בסתר? אומר, אלא יש אדם צבוע ויש זה, יש אדם עושה עוונות בסתר. זה חמור מאוד. אומר, זה שעושה בגלוי, אז יום אחד הוא יתבייש, יעירו לו, יוכיחו אותו, או ילמד, אז ישנה. אבל זה שהוא צבוע, הוא כלפי חוץ מתנהג הכי טוב בעולם, איזה צדיק. הוא אמר פעם, היו המשכילים עם מחשמם, אבותיהם של אלה העמלקים. היה יהודי בביתך ואדם בצאתך. מחשמם. אפרה לפומי הוא. אז אומר, הוא צבוע. בבית עושה עוונות, גונב, גוזל, עושה כל העבירות שבעולם. ובחוץ הוא איזה נופת צופים. זה אין לו תקנה, אומר אבן העזרה. על הפסוק, ושם בסתר. למה? אף אחד לא מוכיח אותו, לא יודעים, חושבים אותו צדיק, ולא יודעים מה מעשיו. אחר כך, אמרו האיש אשר יקים, אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. מה זה אשר לא יקים את דברי התורה? פשט, שלא יקיים את דברי התורה. הרמב"ן, נחמני, על הפסוק, תפתח ותראה את הרמב"ן, משהו מבהיל. הרמב"ן כותב, וכתוב לעומת זאת, ברוך אשר יקים את ספר התורה הזה. אומר הרמב"ן, אחד,
שהחזן האחראי על בית הכנסת יכין את הקריאה, שיפתחו את הספר תורה, ישר ימצאו את הקריאה. למשל, עכשיו אנחנו בכתבו, אז זה בסוף העמוד, ואני, כשאני קורא בשני וחמישי, אני מגלגל את העמוד השני. עכשיו, כשבאים לפתוח בשבת, פותחים לא במקום, אני צריך מראש, החזן, להיות חכם, לגלול, שיפתח ישר בכתבו. והיה כתבו, כי כולם צריכים לראות את הכתב. איפה קורא הכהן? אז זה אחד אשר יקים. אבל הוא מפרש עוד פירוש, ופירוש שני, שיגביע את הספר תורה, שכל העם יראו את הכתב. הרי כך מובא במסכת סופרים. מסכת סופרים זה אחד מהמסכתות הקטנות, החשובות ביותר, לפני אבות, אבות דרבי נתן, שם תראה בסוף מסכת עבודה זרה, זה מודפס שם, שם יש כל דיני ספר תורה. כל דיני הקריאה. שם אומרת הברייתא, זה ברייתות. תנאים כתבו אותם. אומר התנא שצריך בקריאה של הספר תורה, לפני הקריאה שקוראים, יבוא החזן או איזה מישהו, יגביע את הספר תורה ויראה את הכתב לכל הקהל. וכך הוא כותב שם, והיו באים אנשים, נשים וטף, וכולם רואים את הכתב של הספר תורה. ואחרי זה קורה. באו חכמי אשכנז, והם תקנו לעשות את זה אחרי הקריאה. מדוע? כך כותב המהר"ל. אומר המהר"ל, ראו שמה היו עושים? היו באים, יודעים שזה מצווה, היו כולם באים, גם בשני וחמישי, גם בשבת, בשחרית, במנחה, מתי שיש ספר תורה. באים כולם סגולה, רואים את הספר תורה ובורחים. אז מה עשו? אמרו שישמעו דברי תורה, ישמעו את הקריאה ויחכו עד סוף הקריאה, לכן תראה את השינוי במנהגים. אשכנזים עושים את זה אחרי הקריאה. אבל אנחנו הספרדים עושים את זה לפני כן, נשארנו במנהגי אבותינו. בא הגאון חידה וכותב, תדע, שמוציאים ספר תורה מהחל, מוציאים אותו סגור. עד היום ככה מנהג. אל תעשה לי עם הידיים תנועות, אתה תהיה קצת איש גלובלי. מוציאים אותו סגור. אתה תלך לטבריה, עד היום המנהג כך. בצפת, עד היום המנהג כך. בירושלים עדיין יש הרבה מקומות שהמנהג מוציאים סגור. ככה היה המנהג מהעיקרה. אחר כך, בזמן הרב חידה, הוא כותב שהוציאו אותו פתוח. למה? הוא כותב בגלל, תראה, עד היום יש לנו את זה הוכחה. מכיר בית הכנסת רבן יוחנן בן זכאי בעיר העתיקה? לידו איזה בית הכנסת יש? האיסטנבולי. יפה. והאיסטנבולי הוא בנוי צר וארוך. אז זה כמו נגיד מפה עד הקיר ההוא, אבל צר. עכשיו, אם הוא יקרא את הספר תורה סגור, שם תקנו לקחת ספר תורה פתוח. לפני שאם יקרא את הספר תורה סגור, הוא יעמוד בטבע, יש הרבה אנשים יושבים רחוק, אז הם לא רואים את הכתב. אפילו שרואים את הקלף מרחוק, אבל לא מזהים אותיות. הוא מעשה מישהו כבד ראייה, או שיש לו קוצר ראייה, הוא לא יכול, צריך לעמוד ליד זה. אז מה עשו? תקנו להם, כך כותב הרב הלקט, שוט הלקט, הלכות קטנות, עליו השלום רבי יעקב חגיז, הגאון גדול. כך הוא כותב בשוט הלקט, הוא כותב שהיו נוהגים, שם הנהיגו בירושלים, להוציא הספר תורה כשהוא פתוח. ומוליכים אותו כדי שכל הדרך כולם יראו את הכתב, וגם עושה הקפה ונכנס מהצד השני, כדי שעד הקצה של בית הכנסת כולם יראו את הכתב. כי יש עניין. ועל זה, מי שמרים את זה, נקרא ברוך אשר יקים. ואם חס ושלום לא עושה כן, חמור מאוד. לכן צריך להיזהר. להיזהר בזה, בעיקר זה שלוקח להראות את הכתב, להראות אותו לכולם. בלי שיהיה זה. זה בשוט הלקט, תפתח סימן רש נון ה, רינה, תזכור. רינה, אין רינה של תורה נשמעת, אלא בלילה. סימן רנה, שם הוא מתאר את כל המהלך, למה מוצאים את זה פתוח. מכאן יש עניין לראות אותו, את הספר תורה,
ולראות את הכתב, ובפרט אם יראה איזה טבע שמתחיל השם שלו, למשל קוראים לו יצחק, או יעקב, או ישראל, או ישורון, ויראה שם השם, הוויה, מתחיל ביות. אם קוראים לו אברהם, מלא יש, הנה אשר השם אלוהיך, אלוהיך, נותן לך נחלה, אשר השם אלוהיך נותן לך, וכן על זה הדרך, וכן על זה הדרך, מה שקוראים לו, איזה שם שקוראים לו, בנימין קוראים לו, ליר אשתה וישבתה בה, אז נסתכל במילה בה, זה מתחיל בבית, מה, איזה אות שלו, שמה יתחיל בבית. מה רוצה שמאי? יש כאלה מה עושים? אסור לגוע בקלף. אסור. אסור לגוע בקלף גם מבחוץ. אסור. אז עכשיו, אם ככה, זה עניין גדול. בא הרשש וכותב שיש עניין גדול לקחת את הספר תורה ולהקים אותו. בפרט מי שהטה חס ושלום בעריות. על ידי שהוא מחבק את הספר תורה. הוא מרים אותו, הוא מראה אותו לקהל, מתחפר לו העוון. בעיקר בימים האלה של אלול ועשרת ימי תשובה. וכתב הרשש כוונה מיוחדת בספר כאן נדרה, גם מי שלא לוקח כאן נדרה, אני סתם אדם פשוט, אני לא קונה כאן נדרה. זה עולה המון אלפים, עולה עשרות אלפים. מה יעשה? אומר, תיגש לספר, הרי בינתיים קוראים כאן רבי שמעון, עושים משכבות, מי שברחים, ועוד ועוד ועוד, ויש שם תפילה לומר אותה. בינתיים זה עם הספר כאן נדרה, עומד שם, ליד הטבע, איפה שהוא עומד. תיגש אליו, שים שתי ידיך, עכשיו מזהיר על זה, הרב יסוד ושורש העבודה, גם כותב על מנהג מאוד רע שיש. יש כאלה מה עושה, הוא שם שתי יד על הספר, מנשק. אומר, זה כמעט חוצפה. אלא צריך כל אדם, בכל פעם שמוצאים ספר תורה, לשים שתי ידיו על הספר ולנשק. שתי ידיו זה כמו חיבוק. אני לא יכול להגיד לו, תן לי את הספר תורה, הוא נושא אותו. לא רוצה שיהיה איזה תקלה. אז אני שם את שתי ידיי, כך כותב יסוד ושורש העבודה. אני ראיתי מורבי, היה מאוד מקפיד בזה, והזהיר אותנו על כך. אחר כך ראיתי את זה כתוב מפורש בספר יסוד ושורש העבודה, קדוש היה. אז הוא כותב שישים שתי ידיו וינשק. הרשש כותב, בכאן נדרה, ינשק שבע פעמים. ומה יעשו נשים שהן בעזרת נשים הן לא יכולות? אז עושות ככה, רבי חיים פלאצ'י כתב. הן עושות ככה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. הנה, גמרנו את העסק. אתה לא ראית פעם, הזקנות של פעם, אולי גם היום. נוסעות באוטו, פתאום רואות בית הכנסת מרחוק, עושות ככה. יש בזה עניין שאני מכבד את הספר תורה. תראה, הרב מתה משה עליו השלום כותב, שאדם שיש לו ילד קטן יביא אותו לבית הכנסת, אפילו לרגע אחד, ילמד אותו לגשת לארון קודש, לנשק הארון קודש. וזה נוטע בליבו יראת השם. אך צועקים, למה יש נשירה, למה יש זה, תחנך אותו מקטנות לאהוב את התורה. להיות דבק בשם יתברך. קנה לו רימונים, תעשה לו הכל, כל דבר, הכל תורה. לא כל יום טיולים, צימרים, זה מתנפחים. אני יודע מה, הנה עוד מעט חול המועד. והוא. תלמד אותו דברי קודש. זה צריך ללמד את הילדים. ככה גדלים, ילדים קדושים. תפסיק עם השאלות, ביום שני יש שאלות ותשובות פה. אחר כך אומר אותו דבר, מה אמר אחר כך? ברך פרי בטנך ופרי בהמתך ופרי אדמתך. יש כאן קושיה. מה הקושיה? תגיד אותה. הוא מברך את פרי בטנך, זאת אומרת, יהיה לך ילדים, ואך יהיה לך בהמות, יהיה לך מלא עושר, כבוד, וגם אדמה, זאת אומרת, יהיה לך בית, תוכל להקים אוהלים, יודע מה. מה, זה הסדר? אני שואל אותך. איך כתוב בפרשה שקראנו לפני כן? מי האיש אשר בנה בית חדש
ולא חנכו ילך וישוב לביתו, נכון? ומה איש אשר ירס אישה ולא לקחה ילך וישוב לביתו. מה הסדר? קודם צריך למצוא עבודה, אחר כך צריך למצוא בית, אחר כך נושא אישה. כך כתב רמב"ן גם. אבל למה פה עשה הפוך? קודם התחתן בביא ילדים, פרי ביתך. פרי בהמתך ופרי אדמתך. אומר אלא, הקשו את זה המפרשים. הרי זה נגד מה שהגמרא אומרת, זה נגד הרמב"ם. אלא, מי שעושה את רצון השם, לא יפחד. מי שעושה את רצון השם מקיים מצוות, יהיה לו ילדים, ויהיה לו בית, ויהיה לו כל מה שהוא צריך. הנה, תראה, כמה אנשים יש פה, בואו נסתובב מהשערים, ולא רק מהשערים, בכל הרבה מקומות. יש לו 15 ילדים, 17 ילדים, כולם, אף אחד לא גר ברחוב. איך הם מתפרנסים? קדוש ברוך הוא, דואג. יש ברכה. אסור לך לעשות חשבונות. מי שעושה חשבונות, זה מסכן. אלא הברכה באה לבד. הגמרא לא אומרת, זכר, זה קר. יוצא הילד וכיכרו בידו. אומר לאבא שלו, אתה לא מפרנס אותי. אני נולדתי עם צינור של שפע. צריך להיות אמונה, ביטחון. זה שצריך. עכשיו, אומר עוד אחרי זה, ברך פיר ביתך אף יד מתך, העולה של התוכחות היו מפחדים, היו בכמה מדינות, היו מפחדים, מה היו עושים? הולכים, מחפשים בשטיבלך, השבת, איזה אחד מסכן, שיקור, או איזה עני מרוד, אומר לו, בוא ניתן לך אוכל, סיר של חמין תקבל, בוא, שהוא יעלה בתוכחות, מפחדים, מי שעולה, יש כאלה היו בורחים בבית הכנסת, בשעה שמגיע התוכחות. רבנו הארי עד רבה, הוא כותב שהוא בעצמו היה עולה. ראוי לרב שהוא בעצמו יעלה, כי הוא מתאים לו להגיד את התוכחות לציבור, שישמעו ממנו. אז היה בפראג, ככה היה, היו מחפשים כל מיני, איזה מסכן אחד, והולכים מחפשים אותם, מהרים אותו מהשינה, בא חצי שיקור, מסכן, קום לברך ברכת התורה, מברך אשר יצר, מברך ברכת המזון, לא יודע, מתבלבן, אומר כל מיני. בסוף, יום אחד, לא מצאו. ונשארו תקועים באמצע קריאת התורה. מי היה שם? היה בנו של רבי יונתן אייפשיץ. הוא היה גאון גדול. אבל הוא, שהיה צעיר, התחברו איתו המשכילים בכוונה. כיוון שרבי יונתן נלחם בהם, אז הם לקחו אותו וקלקלו אותו. משכו אותו אחריו, ומשכו אותו לכפירה, מינות וכדומה. והגמרא אומרת, שענה מינות דמשכה. מסוכן. אל תדבר עם כופר. הדיבור איתו זה רעל. תברח ממנו. לכן לא מתווכחים. לא מתווכחים, עזור אותי ממנו, לא רוצה לשמוע ממנו. היו הרבה לפנם, איך אומרים ביידיש, אחסן מינו מרחו. יותר טובים ממנו כבר נהיו אפר ואפר. איפה הם כולם אלה, מה שמם שהיו זה? אז אל תתעסק איתו. אז הם מסכן, משכו אותו והוא התקלקל, היה קצת זה. ואחר כך חזר בתשובה. חזר בתשובה, ראה בבית הכנסת שיש שם שקט, אמר אני עולה. והוא מגיע לו התוכחות, הוא רוצה לשמוע, לקרוא את התוכחות. הוא יודע לקרוא יפה מאוד. עלה וקרא בעצמו. זאת אומרת, לא צריך לפחד. זה לא זה. אומר הרב חידה, כמה, אתה רוצה לשתוק? אומר הרב חידה, הרי בגמרא כתוב, יש צח כללות, 98. 98 כללות. אומר הרב חידה, אבל אל תפחד מהם. כנגד זה, פרשת צו, יש 98 פסוקים. פרשת צו מבטל את זה. אחר כך, אותו דבר, תראה איזה גאון היה. הוא אומר, אני ספרתי, בכל התורה מופיע יצחק אבינו השם שלו 98 פעמים. אז אל תפחד, הזכות שלו מגנה מצח כללות. הוא אומר, ועוד, אם אתה נזהר במאה ברכות, לא יקרה לך כלום. ואיפה? מאוצא רמז. כי טוב יום בחצריך, מאלף בחרתי. הסתובב את אלוהי, מדור והעולה רשע. בחצריך,
הוא אומר, זה אותיות, ברך צח. תחלק את המילה לשתיים, אני מברך את הצח, כללות, יתהפך הכל לברכות. ויהפוך אדוני אליך לך, את הכללה לברכה. ועוד, הוא אומר, אז צח, אבל אני צריך 100 ברכות. איפה עוד שתיים? הוא אומר, שמע, יש שתיים מדאורייתא, שאנחנו כל יום יכולים לקיים אותם. אחד, ברכת המזון, היא לא דאורייתא, אבל הראשונה, ברוך אתה השם, מזן את הכל, היא מהתורה. אז זה מקיים מצוות עשה דאורייתא בברכה אחת. שתיים, ברכת התורה. אנחנו מברכים כל בוקר, ברוך אתה השם, נותן התורה. אז אלה ברכות התורה, שתי אלה, יש להם מעלה גדולה. אגב, הרמ"א כותב, תיזהר בבית הכנסת, שאתה תשמע, יש שתי ברכות שאתה צריך לשמוע אותן ולענות עליהן. האמן שלהם מאוד מאוד גדול, הוא מביא את זה בדרכי משה. איזה הם? שהם נאמרים רק במניין. למשל, ברכת כהנים, אי אפשר לומר ברכת כהנים ביחיד. אני צריך מניין. אז הוא מברך, הכהן, שקדשנו אותה בקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה, אתה עונה אמן, אומר האמן הזה שווה את כל האמנים שיש לך. שומע? והשני, שעולה לתורה. כל מי שעולה לתורה ואומר, ברוך אתה השם, נותן התורה, כיוון שהוא לא יכול לברך קריאת התורה רק אם יש מניין, אם אין מניין אי אפשר, אז זה כיוון שזה נאמר בעשרה, יש לזה מעלה גדולה מאוד. לכן השם יזכה אותנו לעשות רצונו כרצונו. רבותיי, לדעת שהפדיון נפש, לפי החשבון שעשינו, זה 10 שקלים. פדיון נפש אפשר לתת לידידיה, ואנחנו בלנדר נעשה את זה בערב ראש השנה לכל הקהל ולכל עם ישראל. תזכו לשנים רבות נעימות וטובות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם את המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש.